אנחנו נמצאים כאן בביתן של קרמר, אותה חברה שאני הקמתי לפני 35 שנים. הביתן הזה מלא אנשים, אנחנו נמצאים במקום הטוב ביותר בתערוכה, בכניסה, ואחד מהדברים שממלאים אותי שמחה אמיתית זה העובדה שאני ישראלי. אני מביא כבוד לארץ, מפרנס מאות משפחות ישראליות ומכניס דולרים טובים למדינה שלנו, הכל כדי שנוכל להמשיך ולתפקד כמו שצריך גם בארץ וגם יחסינו בעולם. נמצאים פה איתנו נציגים מלפחות 24 משרדים שלנו מחרבי העולם, ואנחנו שמחים לראות כל שנה יותר ויותר אנשים באים אלינו וחוגגים איתנו בעצם את ההצלחה של החברה שלנו בכל רחבי העולם. נקווה שיהיו עוד חברות כמונו שיעשו את אותו דבר וילכו בעקבותינו. היינו חלוצים בעולם הווידאו לפני 30 שנה, והיום יש כבר 60 חברות ישראליות שמתפקדות פה, ואני שמח לראות אותם גם כישראלי וגם כציוני וגם כאיש עסקים. אז שימשיך לנו ולכל עם ישראל המשך שנה טובה.